דביר ססי מצטרף אלינו עכשיו בזום, אביך חיים, שלקח את עצמו כדי לעזור לכוחות הביטחון, לשוטרים בתחנה, ונמצא כעת בניתוח, חיים. כן. כן, תספר לנו. אז ישכון כמובן, עדכון משמח, הוא יצא מהניתוח, ברוך השם, הוא טופל כמו שצריך בבית החולים הלל יפה, ומחכים בשורות טובות כמו כל עם ישראל. נצורים בממד כמובן. כן, אנחנו כמובן מתפללים שיבריא וכמה שיותר מהר שיצא מהניתוח הזה, ושיהיו בשורות טובות. מה עובר עליכם? תספר לנו במשפחה, מהאירוע הזה. אני יכול להגיד לך בתור תושב, תושב העוטף מאז שנולדתי, שיום כזה זה יום שלא חווינו, זה לא יום של מבצע, זה לא יום של הסלמה. אנחנו נמצאים פה נצורים בבית מ-6 בבוקר, יחד עם אורחים שהגיעו אלינו למרכז הארץ, ואין לנו מה להגיד להם. אנחנו לא חווינו דבר כזה בחיים. היום בבוקר היה קצת, אפשר לקרוא איזה הסלמה, קצת ירוצים, קצת פה, קצת שם. זה יכולנו להנגיש, בזה אנחנו אלופים בלדברר ולהסביר. אבל את האירוע המתגלגל שנכנס לפה עם כל המחבלים, ואת הרגעים האלה שאבא יצא לאירוע להגיש עזרה ראשונה, לא יכולנו להסביר ולא יכולנו להגיד, כי היינו, הותקפנו בהלם של מה קורה פה. אנחנו עדיין, כאילו עוד לא נפלנו, עשינו, תראו אותי רגוע, אבא שלי כרגע שוכב במיטת התאוששות בבית חולים הלל יפה, אנחנו אפילו לא יכולים לצאת אליו ולפגוש אותו, לראות שהכל בסדר. אנחנו עדיין כאילו באירוע מתגלגל. אני חושב שכמוני כולם פה, עוד לא נפל לנו הסימון ממדי האסון שקרה פה. ואני אגיד לך יותר מזה, אם הוא ייפול, ומערכת הביטחון תיתן לו ליפול ולשקוע, ולא תטפל בזה בהתאם, זה כל שצריך, זה מחדל לדיראון עולם, ואני לא חושב ש... שאפשר להיות אופטימיים. אין ספק, אולי אתה הדוגמה הטובה ביותר לכך, כאחד שנולד לתוך האירועים האלה, ולא מכיר משהו אחר, ורואה כל פעם את עליות המדרגה, אין ספק בכלל ב... אין לי בעיה עם עליות המדרגה, בדרך כלל אנחנו מקבלים אותם בהבנה והכלה, אנחנו מגבים את ממשלת ישראל, את מערכת הביטחון, את הצבא, אנחנו מאוד מאוד אופטימיים גם, אנחנו מחזקים את עם ישראל מכאן, מהמקלטים, מהממדים, בדרך כלל. היום מאוד קשה לנו לעשות את זה, כי אנחנו לא יודעים מה קורה. כל יום אנחנו, איזה כל יום? כל שתי דקות מקבלים בוואטסאפ עוד תמונה של חבר שנהרג פה. כן. אנחנו עדיין, יש גופות שעוד לא זיהו ברחובות. כן, בהחלט המצב רגוע ועדין. מאוד לא פשוט. אבל המצב לא רגוע ולא עדין. כן. דביר ססי, אנחנו כולנו מתפללים שאבא יתאושש ויצא מהסיפור הזה בהקדם. גיבור, פשוט גיבור ישראל, עוד אחד שמצטרף לאירועים המטורפים האלה היום. תודה לך.